האם נוכל לקנות את מניית אפל שוב במחיר יותר טוב מתישהו? יש מצב? בחדשות האחרונות על אפל, פה אספתי חדשות מכל העיתונים הישראליים. משרד המשפטים האמריקאי תובע את החברה על פגיעה בתחרות. יש פה תביעה רצינית, תביעת ענק נגד אפל. הפכו למונופול. משרד המשפטים האמריקאי תובע את אפל במאקו. מבול של כתבות שליליות על הסיפור של התביעה הזאת. ומניית אפל מגיבה במינוס 4 לאחר פרסום החדשות האלה. שימו לב, בדרך כלל חדשות רעות על אפל יורידו את המניה לזמן מה ונכנסים, משקיעים וקונים אותה שוב כל פעם מחדש. כן, חוץ מהתיקון של 2022, תמיד הגיעו קונים חדשים אחרי תיקונים באפל, והמניה הזאת פשוט טסה למעלה, אולי לא בשנים האחרונות כל כך, אבל עדיין טפסת לה בצורה יפה. וורן באפט קנה אותה אז מכפיל 10, היום היא במכפיל רווח 26. כן? לא מניה זולה, אבל עדיין, בואו נראה, הגיע לאזור ה-200, דאבל טופו, כרגע מתכנסת למטה, בודקת את המחירים של ה... את התחתיות של ה-167, 68. מה שאני רוצה פה, אני אכנס לאתר של אינטראקטיב. יש לי פה את הקו של ה-200 ימים, כרגע היא חוצה אותו למטה, זה הקו הכחול. הקו הירוק זה ממוצע מה-100, הקו ה... יש לי להשתיק פה את הטלפון. אוקיי, אז הקו הירוק זה הממוצע נע 100, והקו האדום זה הממוצע נע 20, והוא חוצה אותה כרגע למטה. אז כרגע יש עדיין לחץ מחירה על אפל. אוקיי, גם מדברת עם הממוצע נע 200 הכחול פה, ומחפשת את התחתית באזור ה-166-167. כמובן אנחנו, כרגע אני לא נמצא באפל, וכמובן שאני ארצה אותה במחיר נמוך יותר כדי להתחיל להתעסק איתה. בטריידינג ויו בטכני כרגע, לפי אתר טריידינג ויו, מחירה חזקה, זה ביומי, שבועי, מחירה, חודשי, קנייה בכלל. אוקיי, מה עוד אנחנו רואים פה? דירוג אנליסטים של אפל, מחיר יעד של 199 ממוצע. כן, יש חלק שחושבים שהיא תרד ל-125. דיווידנדים, סקירה כללית, שווי שוק נוסן, תשואת הדיווידנד 0.65 כרגע, מי שיקנה אותה יקבל דיווידנד מזערי, יחס מחיר לרווח, PE 27 כרגע. פה יש לנו חלקה של ההכנסות, אפשר לראות גם את החלוקה של מאיפה היא מביאה את זה. 2017 אייפון זה 148 מיליארד, ב-2023 200 מיליארד. אפשר פשוט להיכנס לטריידינג ויו ולראות את זה. אני רוצה לראות איך אנחנו יכולים לקנות את אפל במחירים יותר טובים על ידי אופציות פוט שהתחלתי למכור על כמה וכמה חברות. זה עובד לא רע הסיפור הזה, אם אנחנו מבינים מה זה אופציות פוט. כשאני מוכר אופציות פוט למישהו, אני מוכר לו ביטוח, חוזה ביטוח על מניית אפל. אני אכנס לשרשרת האופציות של אפל, ואני באתר נסדק, זה הכי נוח לי פה. נלחץ ונכנס, ואני כבר יכול לאסוף פרמיה על הלחץ הזה על אפל. אני כבר יכול לאסוף פרמיה, שימו לב איך אני יכול לעשות כבר כסף שייכנס לי לחשבון, וכמובן אני לא שם שקל מהכסף שלי כרגע. כן, ועל ידי שימוש באשראי שיש לכם ב אינטראקטיב, הכוח קנייה זה פה, כוח קנייה. בואו נחזור לשרשרת האופציות, ואני רוצה ללכת רחוק, אני רוצה ללכת לפחות שנה שנתיים קדימה, אפילו עד הסוף. בואו נלך ל ינואר 2026.
אני חושב ששווה גם לחלק את הטווחי אופציות שלכם לכמה וכמה נקודות זמן כדי להוריד סיכון. כמו למה אני רוצה פה לעבור לאסטרטגיה של פוץ, כדי לראות רק את הפוטים. יפה, מישהו ישלם לכם, כדי לבטח אותו, ישלם לכם, שימו לב לדבר הזה. אז מישהו ישלם לכם 11.7 דולר למניה. עכשיו חוזה זה 100 מניות. אז מישהו ישלם לכם כפול 11.7 דולר, תעשו את החשבון, 1,170 דולר. ייכנס לחשבונכם ברגע שתמכרו לו את החוזה הזה. ומה אומר החוזה? החוזה הזה אומר שבתאריך הפקיעה, אם המחיר של אפל יהיה מתחת ל-155, הוא יוכל למכור לכם את המניות האלה, כן? ב-155. אז למה לעזאזל שהוא ימכור לכם במחיר נמוך מהיום? כי הוא עושה ביטוח. הוא אומר מצב כזה, אם המניות יורדות למחיר 100, 100 דולר למניה, הוא נמצא בעמדה טובה ואתם פחות. אבל אם אתם כבר רוצים היום לקנות את מניות אפל במחיר של 100, כמה? 170 ומשהו? אם אתם כבר היום רוצים לקנות אותה, אז מחיר של 155 עוד שנתיים יכול להיות מתאים לכם. בדרך, זאת אומרת עכשיו, אתם אוספים 1,170 דולר לחשבונכם. עם ה-1,100 דולר 70, מה שאני הייתי עושה, הייתי קונה מכונות של הכנסה חודשית. למשל, משהו שאני מחזיק אצלי בתיק. אגב, התיק הזה בדולרים פה. כן. מה שהייתי עושה, הייתי קונה מכונות להכנסה חודשית, כמו המכונה הזאת שאני מחזיק פה, SPYI. כן. ממנה יש לי כרגע 900 יחידות. כרגע 900 יחידות כפול 0.5 למניה, שזה יוצא בחישוב קל אחרי מס 1,200 שקלים כל חודש. אתם יכולים לקבל עכשיו כסף לחשבונכם כדי שמישהו אחר יחייב אתכם עוד קצת פחות משנתיים לקנות את אפל במחיר של 155. כן, אך ורק אם זה ייפול מתחת למחיר הזה יוכל לחייב אתכם. עכשיו מתי זה ישתלם לו? זה ישתלם לו בככה, ב-155 דולר מינוס ה-11 הזה, 11.7, שלא ניתן, 155 מינוס 11.7, זה מתחיל להשתלם לו אם אפל יורדת מתחת למחיר הזה. בוא נגיד אם אפל עוד שנתיים תהיה במחיר של 120, אתם צריכים להיות מוכנים עם 15,000 דולר, 155, שזה מחיר סטרייק כפול 100, ולקנות את 100 מניות של מניית אפל. חוזה אחד יעלה לכם 15,000 דולר, אתם תהיו חייבים לעמוד בחוזה ולקנות את המניות של אפל. אבל אם אתם כבר רוצים את מניות אפל היום, אז זה לא צריך להפריע לכם. מה שכן, צריך להיות מוכנים. ככל שהחוזה יתקדם, אתם תוכלו גם לגלגל אותו. אם החוזה הולך לרעתכם, תוכלו לגלגל אותו ולמצוא חוזה אחר. כן? אולי תשלמו איזה 200 דולר, אבל תוכלו למצוא חוזה אחר. אז לא תהיו חייבים לקנות את מניית אפל. עכשיו, אם החוזה הזה הולך לטרותכם בעברה שנה, ומניית אפל מסתובבת על אזור ה-170-180, אתם כבר יכולים להיפטר מהחוזה ברווח, כי עברה כבר חצי שנה ואתם חברת הביטוח. ברגע שעובר כבר שנה מתוך חוזה של שנתיים, חלק מהכסף כבר שלכם, מובטח. אז כדי להפעיל חוזה כזה, תצטרכו אשראי בחשבון שלכם של בערך 20,000 דולר, ותוכלו להפעיל חוזים, ולקבל לחשבונכם כבר היום 1,170 דולר לחשבונכם, מחוזה אחד של מניית אפל, כן? אתם מוכרים את הביטוח, 1,170 דולר לחשבונכם, בלי ששמתם שקל.
כמובן שאתם יכולים לבחור תאריכים אחרים, אני אלך כאן על ינואר 2026. ואם אתם מאמינים שמחיר אפל צריך להתגבר יותר, אגב, אתם יכולים למכור חוזה ל-180 ולקחת כבר $2,000. נגיד, $2,000. להיות קצת פחות משנתיים, לקחתם $2,000 לחשבון שלכם על זה שאתם נותנים למישהו למכור לכם את מניית אפל עוד קצת פחות משנתיים, אם אפל תהיה מתחת ל-180, שזה לא רחוק ממה שהיום. אז זה הסיפור עם מניית אפל, אפשר כבר היום לקנות אותה במחיר יותר זול, וכבר היום לעשות עליה כסף, וכבר היום למכור עליה חוזים, כן, ולאסוף פרמיות, ולהגדיל את חשבון הבוקר שלכם, התיק השקעות שלכם, לאט לאט לממדים יותר גדולים. אני לא ממליץ לרשום יותר מדי חוזים כאלה שיסכנו אתכם. בוא נגיד ככה, אם יש לכם חשבון של $20,000, ייתנו לכם אשראי של $40,000, אני הייתי משתמש רק ב-$10,000 אשראי, כדי למכור אופציות פוט. אם אתם רוצים להוריד את הסיכון, תלכו עד הכיוון הזה. אם אתם רוצים יותר סיכון ויותר פרמיה, תלכו לכיוון הזה. הלאה חברים, עד כאן הסרטון הזה, דיברנו על החדשות של אפל, הגרף של אפל ועל איך אפשר לעשות מזה כסף כבר היום, במקום לחשוב האם לקנות את מניית אפל או לא לקנות, לשים כבר היום יותר מ-$1,000 בחשבון שלכם. כסף אמיתי, אתם תוכלו לקנות איתו מניות, תוכלו לקנות איתו מכונות להכנסה חודשית. זה מה שאני עושה, אני בונה מכונה, מוכר פוטים, את הפוטים אני לוקח וקונה כלים שמחלקים לי הכנסה חודשית. יאללה, עד כאן הסרטון הזה.